אוי אלוהים, איפה הוא? איפה? הכחול שם, כן? איפה הוא? שם, משמאל? רגע פריקי, שחר לא להסתיר. למה אף אחד פה לא עושה סנטות? הלו, מה את רוצה? משעמם לך, אוקיי, עוד מעט אנחנו עושים פה טיול. נלך ל... מה לא? מה לא? לא. נלך על הבנים, עוד מעט נטייל הרבה על הבנים. Baba.